ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו מצותיו וציוונו להדליק נר חנוכה אמן ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם ובזמן הזה אמן הנרות הללו שאנו מדליקים הנרות הללו שאנו מדליקים על הניסים ועל הנפלאות ועל הנשמות ועל הנשמות שעשית לאבותינו שעשית לאבותינו בימים ההם בימים ההם בימים ההם בזמן הזה בכל דמי אנחנו כאן נראות היום. בכל זמן אנחנו כאן נראות היום. מדבור, שירנו כאן תמיד, דוד רמי מרחב, נראה כדי אותה נבלות, שמעת אני בא אלי אדוני, אלי שמעת אלי חמד הרפני, אדומה, יאללה, אלי איתה ממשול, אלי המשיחית, אני באת, אמרו לה, אדוני, אחת איתה, אמרו את זה, אמרו אותו. רגע באבו חיים, אמרו את זה, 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 אמרו את מה בית המת? אני בירדתי את זה, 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 אני בירדתי את זה. אז אמור